רבותיי, שמחה. קודם כל אני מודה לשרה על האירוח, יעקב מלכה, ועבודות תימים בעמוד, על העמוד הקברלי. סליחה. אני עסקתי באומנות הרבה שנים, הייתי מורה בתיכון, לימדתי המון סדנאות, וההתחלה שלי אני למדתי בזה, למדתי באוזר בפריז, והרבה שנים עסקתי באקוורל. לפני כארבע שנים התחלתי להכין את הארוחה הארעות העברית בשמן, אקריל ושמן. וזה מצא חן בעיניי, מפורמטים כאלה קטנים, עשיתי דברים גדולים, של מטר המטר. סליחה, אתה יכול לחזור פה, לא שמעתי. מה? הקלטתי את הכל, תשמעי את זה אחר כך. איפה? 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 רבותיי, אני מבקש רק שיש קצת שקט, אני יכול לדבר. רק שאלה, לפני שאתה מתחיל לדבר, איפה הפורמטים עם האותיות שנראית? שמה על התחיים, אבל כאילו... לא, הם גדולים פה. לא, לא הייתי. לא של האותיות. האותיות שנראית. תראה, אחר כך, הכל נמצא שם על השולחן, כל האלבומים, אנשים יקחו ויוכלו לדפדף. לא, אבל הבאתי שתי תמונות שאני עושה את הארוחה, הראות העברית. עשיתי להראות מה אני עושה היום. איפה זה? זה פה. מה שהבאת עכשיו? שתיים. תראה לנו. טוב, תמשיך לדבר. אני מקליטה אותך, אז גם כאלה. בסדר, אין לי בעיה. להיזכר, להיזכר. סך הכל, העבודה שעסקתי באקוורל, מאוד נהניתי וזה היה הרבה שנים, והגעתי למסקנה שאני חייב קצת לשנות דברים. והתחלתי לפורמטים קטנים, ולאט לאט הגעתי לפורמטים גדולים, ופתאום מצא חן בעיניי, מדבר כזה קטן, לעבור לדברים גדולים. והתערוכה תיקרא אות העברית, שאני הרבה שנים הייתי גרפיקאי של טדי קולק, ועשה לו את כל התעודות לגדולי עולם, מפבלו קזאז ועד כל מיני סוגים של חברים גדולים בעולם. הנה, פה הוא מציב. ואחר כך אני אגיד את זה. יש לך רק שלוש דקות. דקה, דקה, אני פה קורא. העבודה עצמה, אני יכול רק לומר להם דבר מה. אני מודה, מי שנתן את המקצוע הזה, ואני לא מוכן להעביר אותו לאף אחד אחר. אני ממשיך לעשות את זה. את הארוחה הבאה שאני מכין עכשיו, ואחר כך יש לי סיפור מעניין, אספר לכם, תסתכלו כאן, דברים גדולים מטר על מטר, על אות העברית, שעסקתי בזה הרבה שנים. מישהו רוצה להתקרב ולראות? אתה יכול להעביר את זה בין אנשים, אתה יתקרב. תסתכלו כאן. תביא, תביא. דברים גדולים. זה שמנים גדולים מטר על מטר. לא, לא, מה, שמן. שמן מקריא. מקריא ביחד. זה טכניקה שהיא מיוחדת. ודבר נוסף אני רוצה לספר לכם, ואני רוצה לאחל לכל אחד מכם, מהאומנים, שיקרה מה שלי קרה. הייתה תערוכה של אומני ירושלים בפריז. והציגו שם, בכל העולם הציגו כל אחד מה שהיא לי. ובגלריה, התערוכה, ראיתי מישהו בא לגלריה מאוד נחמד. אמרתי שלום, מכיר, התלהב מהעבודות שלי, וזהו, שלום. אחרי יומיים, אני בא לבתי בו בפריז, מועדון לילה קטן, ואני יושב שם חבר'ה, פתאום הוא נכנס. יעקב, מה אתה עושה פה? אמרתי, אני באתי מהחברים שלי לראות. הוא אומר, תשמע, אני יכול להציע לך, יש פה שתי עבודות גדולות על ירושלים. אני רוצה שתציג את התערוכה עם אומנים גדולים שמציגים בעוד חודש בגלריה אצלי. לא ידעתי מה, מי, שום דבר. וההפתעה שהייתה לי שאני בא לגלריה, אני רואה פלקט. סלוודור דלי. וחוץ מזה, מירו, פיני, לביס, מדריד, מונדאנו, טופולי, ג'קוב מלכה, פנט, קדרניה. זה הכי נכון. וזה, אני יכול לומר לך, כחולים, זו הייתה הצלחה גדולה בתערוכה. שתי העבודות נמכרו באותו יום, ונשארתי רק עם הפלקט. זה הדבר היפה. תודה רבה לכולכם, ואני מאוד מאחל שתשארו.